דור חוגי וקבוצתו סט פולטן מהליגה האוסטרית פוגשו במחזור הרביעי את וולסברגר, הקבוצה לשעבר של שון וייסמן, וכבר בדקה ה-11 הכשלה ברחבה נותנת כדור פנדל שדור חוגי כובש, מגלגל פנימה ומעלה את קבוצתו ל-1-0, שער שלישי שלו בארבעת המשחקים הראשונים בליגה האוסטרית. חוגי מגלגל את זה לפינה השמאלית של השוער שקופץ לצד השני, 1-0 לסט פולטן. בדקה ה-15, השמטה נוראית של שוער סט פולטן נותנת שוויון קל לוולסברגר. הכובש ג'ובליצ'יץ' שמושאל מפרנקפורט לוולסברגר, עם שער מהקלים שיהיו לו בקריירה, מגלגל פנימה אחרי באמת טעות נוראית של השוער. שתי דקות לאחר מכן, דור חוגי נפצע בכף רגלו, יצא החוצה לקבל טיפול, שלא מנע ממנו לעשות את המבצע הנהדר הזה מול שני שחקני הגנה, מצליח להשתלט איכשהו על הכדור, לגבור עליהם ולבעוט מעל השוער, 2-1 לסט פולטן, שער נהדר של חוגי, שכובש את השער הרביעי שלו כבר בליגה האוסטרית, וממשיך את הפריחה של החלוצים הישראלים בליגה הזאת. חוגי חוגג את הפתיחה הנהדרת שלו ובצדק, אבל כמה דקות לאחר מכן הוא נפצע ולא יכול יותר לדרוך על הרגל ויוצא החוצה בכאבים, אבל עם הספק לא רע ביחס לדקות שהוא היה למגרש. בדקה 37 המחליף שלו כובש שער בנגיחה מעל השוער. גרוזורי קובע 3-1 ומעלה את סט פולטן ליתרון שני שערים, ומיד לאחר מכן נכנס הישראלי השני במשחק הזה, אליאל פרץ. יחד איתו וולסברגר פותחת המחצית השנייה נהדר עם שער בדקה 48 שמצמק את התוצאה חזרה ל-3-2 של ג'ובליצ'יץ', החלוץ שמושאל מפרנקפורט, כובש שער שני של העונה, אבל זה לא הספיק כי בדקה ה-93 סט פולטן קובע את תוצאת המשחק אחרי מתפרצת, פותחת העונה עם 7 נקודות מתוך 12 אפשריות, בזמן שבולסברגר מסתפקת ב-3 בלבד אחרי פתיחה חלשה. אז חברים, אל תשכחו לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ, תודה רבה שצפיתם, יאללה ביי.